שולמן וגיל, רציתי להגיד לכם שראיתי את הסרטון אני בכיתי, ורציתי להגיד לכם תהיו שיהיה לכם חיים מאושרים, שבעזרת השם תביאו את כל מה שתרצו לעולם הזה. אני אוהבת אתכם, ממני נעמה יונה, ומתגעגעת המון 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 מזל טוב, נשיקות וחיבוקים חזקים ממני. אין עליכם, כמה שאני הייתי איתכם בקשר חזק, ועד שעזבתי, אז כאילו להיות איתכם ופשוט לראות אתכם מתווכחות את מתווכחת איתו והוא מתווכח איתך, זה לא מובן מאליו, זה כל קשר ככה. חיים שלי, אני גם רוצה לספר לך משהו על עצמי. גם לי יש חבר, אבל לא אותי. אני סיימתי להיות בקשר עם ניסים. מה שאת שמעת, סיימתי להיות בקשר עם ניסים. אז באמת שולמן, אני וגיל, אני גאה בכם, ואני שרופה עליכם ומתגעגעת אליכם המון המון המון. אני רוצה להיות אתכם בקשר, לחזור להיות אתכם בקשר. אני לא מוותרת על הקשר הזה. אתם יודעים את זה טוב וטוב מאוד. אתם החיים שלי. הייתם ותישארו החיים שלי. אני שרופה עליכם. I love you ענק ממני. אך ורק ממני באהבה. מנעמה יונה. ואתם יודעים כמה טוב לי, וכמה אני מאושרת, וכמה איפה שאני נמצאת, תמיד יהיה לי טוב. אני מאחלת לכם גם בזוגיות שלכם, שיהיה לכם טוב. ותנסו להיות כמה שיותר ביחד. כי באמת, מגיע לכם את הכל. אוהבת אתכם ושרופה עליכם עד אין סוף. ממני